ברוכים הבאים לוועידה לעסקים קטנים ובינוניים, ועידת SMBIG. זו השנה השמינית ברציפות שאנחנו מקיימים את הוועידה הזו. תודה ל-800 משתתפים שהגיעו, בעלי עסקים קטנים ובינוניים. הוועידה השנה בסימן צמיחה והתפתחות, מצפים לנו המון תכנים מעניינים בנושא שיווק, ניהול פיננסי, בעצם כל מה שהעסק צריך. יש לנו הרבה מרצים מעוררי השראה, סיפורי הצלחה, פאנלים מעניינים. אני מאחלת לכם שתהנו ונתראה בשנה הבאה. אני חושב שהוועידה מרכזת הפעם מרצים מצוינים ודוברים מצוינים, כמה פאנלים ממש מעניינים. מטרת הוועידה היא לתת כלים לעסקים קטנים, לאפשר להם לפרוץ הן מרמה מקומית לרמה ארצית, הן מרמה ארצית לחול, להיכנס לפעילות דיגיטלית, לבנות מותגים עבור עצמם. ואני חושב שהדברים האלה חשובים מאוד בעידן הנוכחי לעסקים, שבעידן הנוכחי גם התחרות הרבה יותר גדולה וגם הפוטנציאל הרבה יותר גדול. אני חושב שזו הזדמנות מצוינת בכנס שכזה, שנותן איזושהי חשיפה למקור ראשון, מה אנחנו רואים, והסטטיסטיקה שאנחנו רואים מכיף הדרישה של צרכנים וגולשים, מהווה עבורם איזשהו פיתוח רעיון או פיתוח יכולת חדש שלא היה להם בעסק. אני מאוד שמחה על הוועידה הזו, אני חושבת שהיא מאוד תורמת לעסקים קטנים. זו אפשרות שלהם להכיר אותנו, זו אפשרות שלהם להכיר בינם לבין עצמם, לקבל רעיונות, ואני מברכת ומקווה שיהיה לזה המשך.